שירה, מה את אומרת? זהו, אסתר, זה קורה. מתי הספקנו להיפגש? לא נפגשנו, אבל אני מרגישה את זה, אני יודעת את זה. דבר ראשון, את חייבת לשמור על רגיעות. אסור שהוא יעלה שבא לך לצרוע. ודבר ש... זה רק פרידה זמנית. תגיד לי איך אני שורדת את זה. בנס. אני לא הייתי שוקלת את זה אם הייתי חושבת שהם מתאימים. את לא חייבת להחליט עכשיו, החלטה כזאת צריך להקל. את יכולה להגיד לא כבר עכשיו. לא. אני אחות הקטנה של אסתר. אני חושב שאת יכולה להיות אמא נפלאה למרדכי. זה קרוב מדי. זה יכול היה להיות יותר קרוב.